dica. Pelo amor, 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 papai. פקק של קולה, נכון? זה בקבוק קולה. שימו לב, אני מכניס את זה בתוך בקבוק הסגור. כך, תבדוק. לא, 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 תראה, שכחתי להגיד שאפשר גם להוציא את זה מפה. כן, אפשר גם להכניס מהצד. תבדוק. תגיד, אתה מכיר קלפים? כן, תבדוק קלפים. זה קלפים שלי. מה, אתה שקרן? מה יש לך בשרבות? אופס. לא לשחק איתו. יש לו... בוא. נפל לך. סתם. עכשיו ברצינות. כל הקלפים שונים, נכון? אתה יכול גם לקבל את החפיסה במתנה, אם אני אצליח בטריק. אתה מוכן? תבחר קלף. אחד. תראה לכולם קלף שבחרת. עכשיו... לא משנה. אתה תכניס את הקלף... לא, אני לא מסתכל וזה לא משנה. תכניס את הקלף שלך לתוך החפיסה ותערבב... מה קרה לך? תערבב כמוני ביד אחד. אתה לא יכול? בשתי ידיים יותר קל? מה, יש לך עוד? אז תערבב בשתי ידיים כמוני ככה. תערבב איך שאתה יודע, לא משנה. על הכסף שלי, והפעם זה יורו! טוב, חבל לתת לך הרבה. תראה, 5 יורו, אתה רואה? עכשיו תראה, אני עושה ככה. אתה אומר עצור. אם אמרת עצור וזה קלף שלך, אני זכיתי. עכשיו, אם אתה תגיד עצור וזה לא הקלף שלך, אתה זכית וזה שלך. אמרת, אם זה לא שלך, זה שלך. אתה מוכן? אתה יכול להסתכל על הקלפים. פה? פה? זה הקלף שלו? לא. לא, אז זה שלו! וואו!